Guys, Menachem, Nechami, this is the last show. They're going to get thrown from there onto there. Probably. It's the last show. We're going to go home after this, okay? ערב טוב, קהל נכבד, ברוכים הבאים לפסטיבל הקרקס מספר 8 של מודיעין מכבים רעות. אנחנו עומדים להתחיל עם אחד המופעים המיוחדים מחול. זה מופע קצרצר של 5 דקות, אבל הוא מטורף לחלוטין. להקה מאוקראינה, כל מי שיושב, עומד, הכל קורה בגובה, אז אין מה לפחד מצפייה. מי שיכול לשבת שישב. 5 דקות קצרות ומוטרפות, בואו נקבל אותם באמת, במחיאות כפיים סוערות. החבר'ה מאוקראינה! אוקראין, פליז! Let the game begin, the gladiators! Here comes the lights.